קורה אנשים, כאן עמית, והיום אני הולך לעשות אנבוקסינג לרייזר קבוטו ולדבר קצת על למה צריך באמת משטח לעכבר. אז כמו שאתם רואים, קופסה ממש ממש יפה מרייזר, כמו שלמדנו להכיר מהטייבן ומהבלק ווידו. יש לנו כאן את השם של העכבר שזוהר באור כזה מגניב. אין כל כך הרבה מה להגיד על הקופסה, חוץ מזה שהעכבר הוא בגודל של 28 סנטימטר על 19.5 ובעובי של 1.2 מילימטר. ננסה לעשות פוקוס. יפה. עכשיו, זה ה-19.5, הרוחב הוא יהיה 28. הפתיחה של הקופסה הזאת היא מכאן. אוקיי. קצת הרבה כוח, וואו, קצת יותר מדי אפילו, והנה הפד. אז הפד הזה הוא כמו שאמרתי של רייזר, אפשר לראות כאן לוגו של רייזר וכאן את שם הפד, הרייזר קבוטו. כולו שחור, הוא קטן כדי שהוא יתאים למחשבים ניידים. הוא אפשר לשים אותו בעצם על המקלדת של המחשב נייד, וברגע שסוגרים את זה הוא משמש כ... מגן למסך, מלכלוך, מאבק, מנערף. הסיבה שצריך בעצם פד לעכבר היא שעל שולחן העכבר פשוט לא יתפקד כמו שהוא צריך לתפקד. זאת אומרת שברגע שאנחנו ניקח את העכבר ונזיז אותו הצידה, אז הלקיחה שלו מהרגע הראשון יצטרך טיפה יותר כוח, כל שאר ההחלקה תהיה בדרך כלל רגילה, אבל כאן אנחנו נקבל אותו כוח תמיד, וזה מה שאני אוהב. יש לנו כאן גריפ על התחתית של הפד הזה, ככה שאם אני אנסה להזיז אותו, כלום לא קורה. גם הפעלתי על זה כוח, שום דבר לא קורה. נשים את זה על העכבר, נראה מה... אוקיי, אז לא מצאתי כל כך תועלת בלהראות לכם איך העכבר נראה על הפד, זה די סטנדרטי וראיתם כבר את הטייפן שלי. אז אני עכשיו רק אראה לכם איך אתם עושים סטאפ שהעכבר באמת ידע על מה הוא יושב. אפשר לעשות את זה בתוכנה של רייזר, אפשר לעשות את זה בתוכנה של קורסר, בתוכנה של לוג'יטק, תלוי איזה עכבר יש לכם. אז אנחנו הולכים לקליבריישן, לוחצים כאן על און, ועכשיו מהרייזר מאץ אנחנו בוחרים איזה מאט יש לנו, לנו יש את הקבוטו, אז נעשה סייב. אפשר לשים כאן גם מאט אחר של חברה אחרת, לא של רייזר, כאן יש בעצם את כל המאטס של רייזר, וזהו. אז תודה רבה שצפיתם. אשמח אם תעשו לייק לסרטון וסאבסקרייב לערוץ ותכתבו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות בפעם הבאה על הציוד שלי, לא על הציוד שלי, האם הייתם רוצים לראות חומרה מסוימת, ואני אשמח לנסות לסקר את זה. תודה רבה שצפיתם ולהתראות.